טוב, אנחנו מתחילים. בסדר? ערב טוב, אנחנו מתחילים ברשותכם. אם יהיה אפשר לסגור את הדלת. אני אגיד כמה מילים בעברית, יתרגמו אותי למראטי ונמשיך בהמשך. ברוכים הבאים לערב שירה ופיוט לימים הנוראים נוסח בני ישראל מהודו. ערב זה מוקדש להכרת הלחן הבני ישראלי גם לאחר 80 שנה ומעלה של הגירה לישראל. יש כאן תיקון עולם להכיר את הפיוט ההודי הבני ישראלי מחוץ לכותלי בית תפילתו. יהדות מרתקת ומעניינת שנולדה בין שבילי המהרשטרה. מוחל אני לעצמי על השנים של הרחקת התרבות שלי מעצמי, דרך הסללות והפרעות שונות. מוחל אני ומקבל את קולות הודו הבוקעים מתוכי, כאילו מתוך פיוס שלי עם הקהילה, עם המסורת, עם האהבה לצבע והטעם מתת היבשת, שהיא אני ושלי. תפארת עוזי וגאוותי. תודה לך הודו בני ישראל. בני ישראל שלי. וסליחה על כל השנים, אני מבטיח לעשות עבורך עוד ועוד. את הודו פגשתי בבית החולים בקפלן. שם נולדתי, בן למהגרים מהודו. אנו חייבים להיות במודעות הודית גם היום. הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו. מזה כ3 שנים אני פעיל חברה ותרבות בקהילות הודו בישראל ובעולם. יחד, כולנו יחד, הקהילה, הכנסנו מועד חדש ללוח השנה העברי, מלידה לט"ו בשבט. אך המשימה שלנו לא מסתיימת שם. היא ממשיכה בכל הכוח, גם במועדים אחרים וימים טובים ושונים. התרבות שלנו, אפלה אהה, אמרה סנסקריטי אהה. קונלה נאימה איתי כסקה עלה, אמצ'י לו חנה אחריות אהה. הלבוש בלבן, השתיקה לא לדבר עם אחרים בין התפילות, לא לתת יד ביציאה מבית הכנסת. אלו זיכרונות ילדותי מלוד שהייתה הודו הקטנה באמצע ישראל. אז אבא שלי, זכרו לברכה, משה יצחק צ'ריקר שריקר, דאג שאחרון ילדיו, אני, יזכור את כל המנגינות הללו. טובי החזנים, חזן בבא, חינכו אותי כל שבת מהו הפיוט המקורי. אני גאה לעמוד כאן יחד עם טובים אחרים ולהציג אותם מתוך השיח המזרחי. עכשיו, אנו ניכנס לערב מסחרר ומרגש, מאחות קטנה של ראש השנה ועד לאשפוך של מוסף יום הכיפורים. אנא, קבו פלאפונים. ובכן, ולך תעלה קדושה, כי אתה לקהילת בני ישראל, נוסח יהדות בני ישראל מהודו. כמה מילים במראטי ונמשיך. तुमच्या
आजचा कार्य जो गोलांनी आज आम्हाला आमंत्रण करून बोलवलं आहे याच्यासाठी आपलं किपूरचे जे गाणी आहेत ते आपण ऐकू आणि आपली जी घाटी आहे ते विसरवू नये म्हणून आज आपल्याला एकट्ठा करून चिनी बोलवलं आहे. आज पण आपल्याला हे सगळी घाटी माहिती आहेत. आपण मशिदीत जातो किपूरचा आणि स्लिखोचा तर लई बरा वाटतं. पण वर्षात एकदा ऐकून चिनी मनाला शांती वाटतं. आज आपण हे सगळे गाणे ऐकू, हे घाटे ऐकू आणि आठवण करू का हे सगळी घाटी आपण महाराष्ट्राकडनं आलेला आहोत. आणि आपल्या इस्रायलमध्ये 80 वर्ष जे काय गोलान साहेबांनी सांगितलं की आपल्याला बेनी इस्रायलला येऊन 80 वर्ष झालं, पण आपण हे विसरलो नाही आणि ह्याच्या पुढे पण आपण विसरणार नाही. आपण सफेद कपडा पहनतो किपूरचा. सुरुवातीला सगळी जण आपल्याला हसायचे, हो लोक सफेद कपडा घालतात. पण आज तुम्ही बघा ते स्वतःहून पण सफेद कपडा घालतात. का आपला नमाजी मध्ये लिखलाय का बिगदे लबान कोहेन गदोल शेअसा याचा अवधा दुषा लबाश बिगदे लबान. ते आपल्याला आधीची माहिती होता पण त्याला आज कळलं, म्हणून आज तेव्हा बी सफेद कपडा घालतात. आपली जी काय रीत आहे ती खरी रीत आहे. आणि अजून मी दुसरं पण आपलं काय काय सण आहे जे आपण इंडियामध्ये जास्ती मानत होतो ना, जास्ती करत होतो. पेसाक आहे जसाक आहे, इकडे एवढं वाटत नाही पण इंडियाला लई वाटत. हे नको खाऊ, ते नको खाऊ, हे काशर नाही, ते काशर नाही. यांचे आबा इचखाक चरेकर श्रीकर त्यांनी यांना शिकवला सगळं घाटी किपूरची आणि स्लिखोची. तर ते आज त्यांची सगळी आठवण करून आम्ही लोक इथं एकी झालो आणि आपण हे गाणे ऐकू. हे आमचं मित्र आहेत गिदोन सलाम लेखा. तर बोल कपेल होता मित्र יוסי אוחנה, בבקשה. קהילות שרות. שלום לכולם. חשבתי אולי לדבר בלי מיקרופון, אבל בכל אופן אני אדחיק אותו כי קשה לי לדבר עם מיקרופון. בכל אופן, ערב טוב לכולכם, שלום. אני יוסי אוחנה מקהילות שרות, פיוט וניגון. ברשותכם, אני אגיד מילה. זה ארגון שעוסק בשירה ומוזיקה יהודית מכל המסורות והקהילות בעם ישראל, לפחות משתדלים, ובין היתר במסורת הודו, גם קוצ'ין וגם בני ישראל. אז מקוצ'ין יש פה אישה נפלאה וחשובה, טובה, תסתיאל, עשתה המון באמת למסורת קוצ'ין, ויגאל דן היא נד אצלנו, והיא אחת בעזרת השמות מסורת בני ישראל. אני רוצה להודות להם ולהודות לגולן המדהים, המארגן, שכל כך עושה דברים בשביל המסורת, כל מי שהצטרף אליו כאן, אלירן שהוא אגב, שניהם בעצם, גם גולן וגם שרון, חברים בהווה, בעבר, בקהילות שרות. פעם ראשונה שפגשתי את קהילת בני ישראל זה היה כשלמדתי בפנימיה בשדה בוקר. זה היה לפני איזה 50 שנה או משהו כזה, לפני המון זמן. ופגשתי שם את אליהו אבסקר, את שמשון סטנקר, את עופר טלקר, אבל זה לא העופר פה, זה עופר אחר. ואנשים נפלאים. מה שהדהים אותי, באמת זה היה... אוקיי, זה היה פעם ראשונה שאני מדהים לדבר. זה היה פעם ראשונה
שאני פגשתי קהילה מהודו, זה היה בשבילי בתור ילד מרוקאי שנולד במרוקו, זה היה ממש מדהים במיוחד. כולם דיברו אנגלית שוטפת, כולם היו אלופים במדעים המדויקים, במתמטיקה ובכל הדברים האלה, וזה היה ממש ממש מיוחד. עכשיו, אני רוצה להגיד, אין ספק בדבר אחד, שהקהילה הזאת היא מאוד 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 עתיקה. ואני רוצה רק להגיד שזה פלא אדיר, שבעתיקות שלה היא נשארה והחזיקה ביהדותה בהודו. זה מאוד יוצא דופן, כי אתם יודעים, הודו עצומה ומיוחדת גם בזה שהיא מכילה. אז מהבחינה הזאת היה קל בקלות ללכת לאיבוד, אבל שמרו בצורה מדהימה על היהדות שלהם, ולקראת העלייה לארץ היו שם כ-24,000 נפש, שזה מדהים. וגם רק נקודה אחת, הסיפור המיוחד של העלייה שלהם לארץ, והמאבק שהיה כרוך בזה, שכמובן לא ניכנס לזה. אני אומר רק את הנקודות האלה, כדי שכמוני, אני מקווה שכולכם תקראו, מי שפה לא מבני ישראל, כן? מי שבני ישראל, אז הוא מכיר את הסיפור, אבל זה סיפור מופלא, על עלייה מיוחדת, על מאבק שלעומתו, המאבק שלנו, מרוקאים ואחרים, במזרחים אחרים, הוא ממש מתגמל. והדבר האחרון זה באמת המפגש עם המוזיקה של הקהילה הזאת, שבזכות יגאל דן וצליל הרג ובכלל. אז תודה רבה לכולכם, ובעזרת השם אנחנו הולכים ליהנות מערב סליחות, וגם לא מעט פיוטים של ראש השנה וכיפור. וגם אפילו, אתם תשימו לב, דברים שלא נמצאים בקהילות אחרות, חוץ אולי מאשר כמובן יהדות קודשית, כמה דברים מאוד מיוחדים. אז ערב טוב ושמח לכולכם שהגעתם. תודה רבה. תודה רבה יוסי, קהילות שוות. תודה רבה לתרגום, זה היה חשוב. יפה גופטה, נשיאת IOPI, בבקשה. אנחנו הכרנו רק בזום, כל השנה אנחנו מדברים רק בזום, רק בטלפון, והנה אנחנו נפגשים. Shalom and Shabbat Tov, dear friends. Thank you for joining us today. I take this opportunity to wish you all and your families Shana Tova and well over the fast. I, on behalf of all the co-organizers, that is IOPI, Masale and Kehilot Sharot, welcome you all to this wonderful evening with traditional piyuti. A little about our organization, IOBI. The full form of IOBI is the International Organization of the Bene Israelis. IOBI is a non-profit organization, Amuta, registered with the Amuta office in Israel, working for the benefit of the Bene Israeli community worldwide. Since Indian Jewish community has dispersed in all the 5 continents, the urge was felt to bring them together virtually, mentally, and physically. The founder of this organization is Mr. John Perry from New Jersey. Please don't be too scared of the pages, it's just the font that is big. The organization is being run by members having enthusiasm, sense of responsibility, love for the brethren, and vision to promote the uniqueness of this rich but minuscule community. It helps promote interaction and cooperation amongst the Bene Israeli Jews to strengthen relations, foster solidarity, and preserve the cultural heritage of our forefathers. We have a vice presidents in India, USA, UK, and Canada. Considering the limitations of the pandemic year,
The organization realized its goals by relying on Zoom application. Several innovative sessions were held to target all age groups and area of interests. Last year, IOBA planned to have an international festival, but the pandemic did not allow us to hold one as yet. During Shavuot last year, IOBA created history by holding a virtual Eliyahu Hanavi prayer ceremony on an international level for almost 100 viewers. On the 12th of April 2021, another historical event was organized by IOBI in memory of the fallen soldiers of Indian Jewish community at the Lod Cemetery. It was for the first time that such an event was held when the names of those fallen were read out and homage paid to them. We also published a periodical e-zine, Kol Bnei Israel, covering interesting articles on varied interest and have already issued 4 issues till date. The 5th one is due in a couple of days. The link to the magazine is posted by emails and is also available on the organization's website. Last year, IOBI created history by having international virtual PU session where we had people from India, Canada, America, UK who attended and performed, and again for another 100 viewers online. Selichot are poems and prayers said a month prior to until the high holidays. As we all are aware, it begins on the 2nd day of the Hebrew month of Elul. Selichot are recited daily before the morning prayers, except on Shabbat. We Bnei Israelis continue reciting Selichot throughout the 10 days of repentance, the days before Rosh Hashanah and Yom Kippur. A piyut is a Jewish poem designated to be sung or recited during religious services and have been written since temple times. Each community has his own style of singing the piyutim, and so do we Indians. We are fortunate to have among us some of our extra special friends from our own community who will be bringing this to you today. I would like to convey my special thanks to Rabbi Joshua Collette, Mrs. Dinah Pilgrim, and Mr. Noam Joseph, who I know went the extra mile to be here today. I really appreciate them for having accepted to be a part of this event and making it extraordinary with their songs and knowledge. Hope you will enjoy them and will refresh your memories of childhood when you used to accompany your parents and grandparents to synagogues during the month of Elul until Yom Kippur. As we come closer to Yom Kippur, a time when we seek forgiveness from God, we should remember that the surest way to securing that forgiveness is by sincerely letting go and forgiving others. If we look past the outer deficiencies and wrongdoings and instead focus on the inner beauty and quality of our brothers and sisters, God will surely do the same for us. May we have the wisdom and courage to sincerely forgive, and may we be forgiven by God in return. Once again, I would like to thank Golan Shirkir from Masale and Tehilot Sharon for offering us to be a part of this event. And of course, a very big thank you to all of you for joining us and being here with us this evening. Last but not least, I would like to thank my family, my team members who are here, and also those who are not here, for their faith in me
and for their strong support. Enjoy the evening. Thank you so much for your time.
תודה רבה. יש לנו עוד ערב ארוך איתם, אנחנו עוד נחזור אליהם. עכשיו, מליאנקר בכבוד.
תודה לאלירם ינקר. קודם כל, אנחנו בקהילת בני ישראל שומעים גם קולות של נשים. אני עצמי למדתי את הסליחות ואת ההפטרה מטמפים מ-AVG רד בלוד. היא שמה לי קלטת ולמדתי ממנה. אז במעמד זה אני שמח להזמין את אנטי פינגלה, בבקשה. בכבוד. יהיה לנו פה קטע בני ישראלי במראטי, בבקשה. आज आपण या ठिकाणी जमलो आहोत, त्यामुळे आनंद सोहळा निर्माण झाला आहे. म्हणून मी प्रथम तुमचे अभिनंदन करते व आभार मानते. पण त्याचे श्रेय यापा व या कार्यकारी मंडळाला आहे. तसंच यांनी सुद्धा मला इथे उभं राहण्याची आज्ञा दिली, त्याबद्दल त्यांचेही मी आभार मानते. सध्या एलूल महिना चालू आहे. या वर्षाचा शेवटचा महिना गणला जातो. तसेच हा दयेचा महिना आहे. या महिन्याच्या दुसऱ्या दिवसापासून रोज सकाळी पहाटे सेलेहूची प्रार्थना केली जाते. स्लिखा म्हणजे क्षमा, यापासून सेलेहूचा शब्द बनला आहे. या दिवसात पहाटे मंदिरात जाऊन आपण ईश्वराकडे क्षमेची याचना करतो. परमेश्वराला अदोनाय हुआय एलोहिम, तसेच अदोनाय मेले, अदोनाय मालाक या आरोळीने परमेश्वराची आराधना करतो. रोष हशना हा तिसऱ्या महिन्याच्या पहिल्या व दुसऱ्या दिवशी येतो. हिब्रू दिनदर्शिकेची सुरुवात रोष हशनापासूनच होते. हे 2 दिवस आपण आनंदाचे मानतो. परंतु या दिवशी परमेश्वर न्यायाधीशाच्या आसनावर बसतो. प्रत्येक व्यक्ती आपल्या पाप पुण्याचे गाठोडे वाहत त्याच्या समोर येते. जीवन किंवा मरण देण्याचे कार्य परमेश्वर या दिवशी करतो. तसेच या दिवशी शोफार वाजवून परमेश्वराचे स्वागत केले जाते. परंतु त्याची सूचना एका सुंदर आरोळीने करतो. एक शादे रासोन लेहित पाते Debe
लगेच दुसरी आरोळी दिली जाते. ती दुसरी आरोळी अशी आदोन बेगोल शोभा यशमिया येशुआ लेका बेस से पेजुरा बेगो हे दियोन तेशुआ अलालोहिम बिद्रुहा आदोन बेगोल शोभा वाजवण्याचे अनेक प्रकार आहेत. तो 3 प्रकाराने वाजवला जातो. तेकिया याचा अर्थ पवित्र राहा. हेलुआ परमेश्वराची भीती ठेवा. शेवारे म्हणजे गौरवशाली व्हा. नुसारच्या प्रार्थनेत 3 प्रकारात शोभा वाजवला जातो. पहिल्या भागात ईश्वरी वैभव व उत्पत्तीचे वर्णन केले आहे व ते ईश्वरी प्रभुत्व कबूल करण्याचे सूचक आहे. दुसऱ्या भागात अब्राहाम, इसहाक व याकोब यांच्याबरोबर केलेल्या कराराचे स्मरण आहे व त्याच्या वंशजावर दया करावी याचे सूचक आहे. तिसऱ्या भागात दासत्वातून आपण सुटलो तेव्हा परत आपण पुन्हा एकत्र येऊन केलेल्या कराराची आठवण ठेवणे होय. रोषासनाच्या पहिल्या दिवशी बेरीशी 33 व आदोनाय पाकात एक सारा म्हणजे परमेश्वराने अब्राहमाला दिलेले वचन की साराच मूल होईल व तो साराचा संशय व इसाकाचा जन्म हे वाचले जाते. रोषासनाच्या दुसऱ्या दिवशी पराशा उत्पत्तीमधून वाचला जातो व हेही आहार हा देवारी हा एल्ले म्हणजे परमेश्वराने अब्राहमाची घेतलेली परीक्षा इसाकाला बळी देण्याचा भाग पराशात वाचला जातो. तसेच आपण घरी सुद्धा येऊन स्वच्छ सुशोभित केलेल्या टेबलावर कीदृश करतो व पुढील पदार्थाचा आस्वाद घेतो. सफरचंद मधात बुडून खातो. याचा अर्थ हे नवे वर्ष आनंदाचे जाऊ. लसणाची पात वाईट इच्छेणाऱ्यांचा नाश हो. बीट शत्रू दूर हो. खजूर परमेश्वराची स्तुती करू. दुधी पापाची क्षमा हो. डाळिंब चवळीच्या शेंगा इस्रायलाची एकजूट हो. मच्छी आपल्या हातून पुष्कळ सत्कर्मे हो. डोकराचे डोके इसाकाची आठवण करून आम्ही श्रेष्ठ ठरवू. त्यावेळी आम्ही टेबलाजवळ बसून इसाकाच्या बळीची आठवण व अब्राहमाच्या वचनाची सत्यता या गाण्यातून व्यक्त करतो. सोड अब्राहम मारू नको इसहाका तू इसहाका जाळीमध्ये गुंतीला मागे पाहायला गाव. जाळीमध्ये गुंतीला मागे पाहायला हाक दिली देवाने तया दे पुत्र तुझा बलिदान मला. हाक दिली देवाने तया दे पुत्र तुझा बलिदान मला. इसहाक घेऊन सामोरी आला घरी असे बहुत लाडका लाडका. जाळीमध्ये गुंतीला मागे पाहायला हो. जाळीमध्ये गुंतीला मागे पाहायला. हाक देवाची ऐकी अब्राहमाचा मोष्टी आदरती. इसहाक घेऊन आपुल्या हाती इसहाक बोले बळी नाही का नाही का. जाळीमध्ये गुंतीला मागे पाहायला हो. जाळीमध्ये गुंतीला मागे पाहायला. वेद करून रचलेला कडे त्यावरी ठेवी इसहाका. वेद करून रचलेला कडे त्यावरी ठेवी इसहाका. सूर हात घेऊन हात उगारिला हात तरीत दूत बोलला बोलला. जाळीमध्ये गुंतीला मागे पाहायला हो. जाळीमध्ये गुंतीला
मागे पहाय का धन्य खरा तो पुरुष जगामध्ये तुझ्या परी जगी कोणी नसे धन्य खरा तो पुरुष जगामध्ये जाई तुझ्या परी जगी कोणी नसे स्वपुत्र पाण्या तयारासे दिलार पण्या तुझा एडका हो एडका गाळीमध्ये भिंतीला मागे पहा एडका गाळीमध्ये भिंतीला मागे पहा एडका म्हणून रोष शनामध्ये पूर्वमधील 10 दिवसांना आदरीक्ष भीतीचे दिवस म्हणतात. या दिवसात माणसाची वागणूक आचार-विचार पवित्र असायला हवी. तसे रोष शनाच्या पहिल्या दिवशी 2 प्रहरच्या प्रार्थनेनंतर तशलीक प्रार्थना समुद्र किनारी किंवा नदी किनारी केली जाते. आमचे मलिन झालेली मने या पाण्याने धुवून जावं व आमचे मन शुद्ध हो असे आपण म्हणत होतो. किरपूर म्हटले की आठवते 24 तासाहून 10 तासाचा उपवास हा एक आध्यात्मिक उत्सवाचा दिवस आहे. खरा पश्चातापाचा दिवस आहे. इस्रायल लोक रोष शनाच्या दिवशी न्यायाकरिता परमेश्वराकडे उभे राहतात. किरपूरच्या दिवशी त्याच्या चांगल्या वाईट कर्माप्रमाणे न्याय दिला जातो व होशाना रबाच्या दिवशी त्यावर शिक्कामोर्तब होतो. तसे बाबांनो आज आपण फार कठीण परिस्थितीत करोना महामारीने संपूर्ण जगाला घेरून टाकले आहे. जिकडे तिकडे हाहाकार माजला आहे. हे सारे मानवाच्या कर्तृत्वाचेच फळ आहे. म्हणून यापुढे आपली वागणूक आपले मन व आपले कर्म पवित्र ठेवू अशी प्रतिज्ञा करूया. तसे वागाल तर परमेश्वर तुम्हाला साऱ्या संकटातून मुक्त करील. म्हणून मला थोडंसं परमेश्वराला म्हणावं लागतं. हे दीनबंधू ऐसी प्रतिभा प्रदान कर तू देखूं तुझे ध्रुवों में मन में तथा वचन में दुख में न हार मानूं सुख में तुझे न भूलूं ऐसा प्रभाव वर दे मेरे अधीर मन में. תודה רבה, תודה רבה. למענך אלוהי רצה עמלך שיכר לכלות פניך במעמד השחר אדוני הקשיבה ועשה על תאחר. אתם תוכלו לחזור אחריי. למענך אלוהי תלם מצולות ים שבעי ראש ולן בבטנו דם ושביה ושולח צם והון ים ועל תפן למרים והתוזן לשבעם בתפילת השחר אדוני למענך אלוהי ועשה לטובה או
וכל נפשות עצובות למי ישע צמאות וקבץ נידחים פזורים מרוב פאות אשר מרוב תלאות אורם מאוד שחר למענך אלוהי יהמו רחמך וממעון שמך שמע קול עמך סוב לאפיך קצפך וזעמך ומנשוא אמך ליבם מאוד זכרך למענך אלוהי דע לך תרחם ושמחם מגונם ובעצתך תנחם ואף לחסדיך וחוסנה ורחם עמוסים מבטן ומרחם משחר אדוני יקשיבה
כולנו, הכל בני ישראל, כן? שיר חדש.
ברכה, בבקשה. Shalom, shalom everybody. I'm sorry, मला हिब्रू येत नाही. तुम्ही मराठी, गुजराती, सिंधी कोणती पण भाषा बोला. मी 5 भाषा बोलते, पण मला मराठी हिब्रू येत नाही. सॉरी. सर्वप्रथम मी गोलान आणि पार्टी यांना फार फार आशीर्वाद देतोय. परमेश्वर तुम्हाला असंच आणखी चांगला हे देव. खरोखर तुम्ही आम्हाला पुष्कळ जुन्या आठवणी दिल्या. तुमचा हे ऐकून आम्हाला इतक्या जुन्या आठवणी आल्या. त्या काळी मागिना सिंगिंग बोला, टिफिनीत बोला, एसआय बोला, जुनी मशीद, नवी मशीद, सर्वीकडे अशा प्रार्थना व्हायच्या. आणि सिल्वेतसाठी उठवायला सकाळी माणसं यायची कंदील घेऊन आणि एकेकाचं नाव घ्यायचे आणि बोलायचे सिल्वेत सिल्वेत करून आवाज देऊन उठवायचे सगळ्यांना. आणि खरोखर ती मला आज आठवण आली इथे बसल्या बसल्या. आणि आय एम व्हेरी मच थँकफुल टू यू ऑल. थँक्यू व्हेरी मच. गॉड ब्लेस यू. IOPIने आज हे केलेला आहे हा प्रोग्राम जो इथे. त्यासाठी मी IOPIचा सुद्धा फार फार आभारी आहे. आणि खरोखर मला इतकं चांगलं वाटतं की असं तुम्ही हमेशा करत राहा. त्याच्याने आपली माणसं जवळ येतात. आणि आज मला जास्त करून इथे आपली थोडी सिनियर सिटीजनसुद्धा दिसत आहेत. तर ते पण मला बघून बरं वाटतं की आपली माणसांना जरा काहीतरी करमणूक होते. नाही तर आम्ही आपल्या घरी बसलेले आहोत आपली म्हातारी माणसं आणि आम्हाला काय दुसरं हे नाही. तर पण फार फार आम्ही वी आर व्हेरी मच ग्रेटफुल टू IOPI. थँक्यू व्हेरी मच. मे गॉड ब्लेस यू ऑल. आणि तसंच मी मिसेस पिंगळे यांचा पण आवाज ऐकला आणि याला सुद्धा मी फार थँक्यू बोलतोय, आशीर्वाद देतोय ॲज एल्डर ब्रदर म्हणून. फार मला तुमच्या साहेबांची आठवण आली. एलाजा पिंगळेसुद्धा फार धार्मिक मनुष्य होता आणि नमाजी होता. त्यांची फार मी ऐकलेली आहे प्रार्थना आणि फार चांगले ते सुद्धा त्यांचा सुद्धा आवाज होता. खरोखर आय एम व्हेरी मच थँकफुल टू एव्हरीबडी. गॉड ब्लेस यू ऑल. आणि आता सण सुद्धा आलेला आहे तर मजल तो तुम्हाला आणि सणा तोवा. गॉड ब्लेस यू. गॉड ब्लेस यू. מי שירצה ללמוד שבת, הכל בלחן בני ישראל. אנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים עם פיוט יפה מערבית ביום כיפור. אשר אין דומה לך
ותעניתיו ותחנון לפני אל רחום וחנון ביום המשמע עלייה אסור הוא בשתייה חזקו רפי ידיים ושאו לאל כפיים ביום יכופר אשר חטא ואסור הוא בתשמיש מיתה התבשרו כי ביום זה צורכם עליכם יעזה מים טהורים וטהרתם חטאותיכם אשר חטאתם הנשמה לך והגוף באו לך צורה אשר אין דומה לך חוסה למלך. טוב, גולן ביקש שני דברים קצרים ככה שאני אספר על עצמי. אמר הנם שערון תמלה, הוא אמר אדמר רטה, מושקו אינדי מענו עמידה בצ'נטי קיפסי. עסקי קיפסי מושקו אינדי מענו. אבל גדלתי במצפה רמון, אני אחזור לעברית, גדלתי במצפה רמון, ושם לא היה קהילה הודית שאפשר ככה להיות חלק. לפעמים הייתי נוגע ככה בקהילה בדימונה, בקהילה בירוחם, קצת ברמי, אבל לא הייתה שם קהילה, ואני גדלתי בעצם בתור ילד בתוך בית כנסת מרוקאי. יוסי פה מכיר אותי עוד שהיום אני שליח ציבור גם בבית כנסת מרוקאי. אז ככה בשנים האחרונות אני חווה עדנה, חוזר לקהילה, הייתי בהודו, עשיתי יום שהייתי בכל בתי הכנסת של מומביי, עברתי בית כנסת עם מדריך, הוא הסביר לי בשערי רחמים, כמובן הסיפור הידוע. אז ככה גולן רצה שאני אספר מעט על עצמי לפני שאני אתחיל. אנחנו נשאיר פיוט ענה. אדוני רחמך יראו אנשנה לעם תפילה יישאו אנא העתר כי בשמך
תודה רבה, פינגלה. רבי קולט, בוא תשב איתנו גם, בבקשה. בבקשה. אני אגיד איזה משהו קטן, רק בכל זאת קהילות שוות, אז אולי אנחנו נפתחו את עמוד 4, את פיוט אנא בקוראנו. הפיוט הזה, החזן מפייט והקהל צריך לענות לו. אז נלמד אתכם ככה בקטנה. הפיוט הולך ככה: אנא בקוראנו לכל שבנו, אדוני שמע, אנא ברחמך, עוון ביצענו, אדוני סלחה. תנסו אתם. אנא בקוראנו לכל שבנו, אדוני שמע, אנא ברחמך, עוון עוד הפעם? סדרתם? זה בסדר? עכשיו בוא נעשה בית אחד. אני אומר ואתם צריכים לענות לי. דברים לקחתי וחטא בו יוחמתי, יענה בקוראנו לכל שבנו, אדוני שמענה ברחמך, עוון ביצענו, אדוני סלחה, וממי עונש עמך וחטאת עמך, יענה בקוראנו לכל שבנו, אדוני שמענה ברחמך, עוון ביצענו, אדוני סלחה, יום אורכי שבחה, משובה ניצחה, יענה בקוראנו לכל שבנו, אדוני שמענה ברחמך, עוון ביצענו, אדוני דלים ואביונים, אדומים כשנים, יענה בקוראנו לכל שבנו, אדוני שמענה ברחמך, עוון ביצענו, אדוני סלחה, חרדים נגדך ולישראל עמך, יענה בקוראנו לכל שבנו, אדוני שמענה ברחמך, עוון ביצענו, זמירות מעללי ורוע מעללי, יענה בקוראנו לכל שבנו, אדוני שמענה ברחמך,
רבי יהושע קולט, אחות קטנה מראש השנה. אני רוצה שהוא יתחיל. בבקשה, סליחה, אשפוך, נוח יוסף, בבקשה. אשפוך. רציתי להגיד שאשפוך זה הפתיחה למוסף של יום כיפור. התפילה הכי גבוה וגם הפיוט הכי גבוה. אני רוצה להוסיף גם, למי שמכיר, אבל למי שלא יודע, אשפוך זה תפילה שקוראים מאוד לאט. I just said that those who know Eshpok, they know it. But those who don't, Eshpok is a prayer which is read very, very slowly. Hashirenu Adonai Elecha Umenashuva Chadesh Yamenu Kegede Eshpok Demenafshi Yoshev HaKeruvim Hofiya Vehoshia Adonai HaMelech Ki Apes Shemen Uktore Hashem תשכחנו נצח ישראל מלכנו עד מתי קץ הפלאות חמאוס מאסתנו אבינו אליח חוס חוש כי שמך נקרא בקרבנו אל נא חי וקיים כיתומים על פניך אל תניחנו ידענו כי כל תוכל התפלא דבר ממך הרי
עלינו אדוני חסדיך וחדותיך ישובו עדיך עדיך יחד עמים יעבדוך הבט משמיים כדלונו ובלתך אלנו מיתן טהור מטמא השוכן איתנו אנא השם כפר וכל תישאון כי חטאנו אבינו פשענו אסוף חרפתנו כי שמך נקרא עלינו וזכור לעבדיך ואוהביך הקדושים אשר בארץ המה השופכים דמם אחד ושבע לקדושת שמך המיוחד בנעימה שימם כקטורת באפיך למה תאשנים בציון גאלה נפשך שובה שבה בו בית קודש הקודשים ותפארתך אדוני שמה ותיקרנה נשמה חצבת מכיסאיך הרוחצת במימי רחמך הרועשת מיראתך הרוחשת בשמך אם נתמת מצידה קדשנה מצידך ובכן אבוא מקווה ישראל קטן לפניך אב לבנים יודיע היום את עמיתך אדוני
חזק וברוך. תודה רבה. מה יוסי? זה רק במסורת הודו לדעתי. בבקשה, אחות קטנה. אחרי פיוט כזאת, זה חייב להיות מעשי, אבל אני מנסה. That means I'm above 50. The other thing is, I have a very strong handicap. And the problem is, once I move into one particular nigun, it's very difficult for me to change over to another one. Maybe others also have that particular problem. אבל בגלל זה אני צריך קצת זמן לכוון.
נשארנו עוד שתיים, אז אל תלכו רבקה, פינקלה, ואז להקת רג המקסימים. טוב, אנחנו נשאיר שיר ואתם תצטרכו לחזור אחרי ככה לפני הסוף. אין לכם אותו שם כתוב. עוד אחד וזה וזהו. כבר 12 בלילה.
יישאר לנו זמן ואם יישאר קהל, אולי בסוף, יש לנו את להקת רג, קודם כל יש להם פה אחלה דיסקים, מהודו, בני ישראל שלנו, אתם מוזמנים לקנות, 2 ב-50. אני קודם כל, לפני שנסיים עם ישראל עבדיך ואולי עוד, אני רוצה קודם כל להודות ליוסי אוחנה, קהילות שרות, תודה רבה רבה רבה. אני רוצה להודות ליפה גופטה מ-IODI, International Organization of בני ישראל. אני רוצה להודות למקום שנתן לנו אפשרות ככה להיות כאן ולשמוע קולות מהודו שהם שלנו, של בני ישראל, שזה ייחודי לנו, זה הודי, אנחנו תמיד שומעים על הודו יוגה ואירוואדה, שזה גם, זה אנחנו, אבל זה הודי. אני רוצה להודות לרב חיים קולט, רציתי להגיד, יהושע קולט, תודה רבה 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 לך. ולחיים קולט, האמת שהוא היה חזן בבא בלוד, וזה הדוד שלו, ותחתיו הייתי מלא שנים. כן. אני רוצה להודות לנוח יוסף על אשפוך, תודה רבה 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 לך. אני רוצה להודות כמובן לאלירן מליאנקר, תודה רבה רבה ובריאות לאבא. להודות ליגאל דן ולהקת רג, לגדעון טלקר ועופר טלקר וחגי שהוא אין לו קר אבל חגי, תודה רבה רבה רבה. אני רוצה להודות לפינגלה, תודה רבה לשרון פינגלה על ההצטרפות אלינו. מי עוד שכחתי? תודה רבה לכם קודם כל שהגעתם, ואני ודיאנה פינגלה, סליחה, תודה רבה רבה רבה, תודה רבה, וכמובן לכם שהגעתם. בבקשה? לצלם שצילם כמובן, תודה רבה, ושתרגמת אותי הכי יפה בעולם, תודה רבה רבה. תודה רבה גם לי, ונעשה עוד מלא אירועים, תודה אנקל, תודה רבה על הברכה. אברהם סמסון מריקה. ישראל עבדיך. תודה לגולון. תודה רבה. תודה רבה לכולם, ותודה רבה לגולן שהבאת אותנו להנה, החזרת לנו קצת אחורה, והכנת אותנו לימים הנוראים, לראש השנה ויום הכיפורים, שהם ימים חשובים לעם ישראל, ואי אפשר לשכוח אותם לעולם, וחיברת אותנו, בוא נגיד, לשורשים, ונתנו את ההרגשה הכי טובה ככה לפני יום הדין, ראש השנה. אנחנו נשמע את ישראל עבדיך, פתיחה של סליחות במוסף. עשינו חיל, אני חושב, לפני הרבה שנים הוצאנו את הדיסק הראשון, שההודים בכלל לא הוציאו דיסקים של קודש, ואחר כך נמשכנו והוצאנו איזה 5 דיסקים, ובעזרת השם אמרנו שנעשה איזשהו אירוע בדימונה, משהו בעזרת השם, היום הכל נכנס לוואטסאפ, כמובן, דברים אחרים, אבל בעזרת השם נעשה איזה משהו שיזכיר את הכל, את השבת ואת החגים ואת המועדים ואת הכל, נעשו משהו מיוחד בעזרת השם, משהו בסגנון של הפרויקט של רביבו. בעזרת השם, משהו בלחן הוד, משהו מיוחד. בעזרת השם, זה ממש ממש בקרוב. אתם יודעים, הקורונה קצת משבשת, אבל בעזרת השם נתגבר על זה. עופר אחי, באמת מלווה אותי הרבה שנים. שהוא לא נמצא לידי קצת הרצפה רוקדת. אבל כשהוא נמצא, אז הכל בסדר. יגאל דן, מנהל הלהקה שלנו. חגי. אני לא יודע להגיד את המספר שלי. ישראל עבדיך לפניך
אלנור העלילה. נעשה את זה קצת קצבי כדי שנוכל להצטרף, טוב? Ela
שארית חזון מאהובה מאהולה בשעת הלילה אל נורא עלילה אל נורא עלילה ארצי לנו מחילה בשעת הלילה מחקר הפשעים ועשנה חסדים בקוראים סגולה בשעת הלילה אל נורא עלילה אל נורא עלילה עשי לנו מחילה בשעת הלילה תזכו לשנים רבות הבנים והאבות ותצאו עולה בשעת הלילה אל נורא עלילה אל נורא עלילה המציא לנו מחילה בשעת הלילה מיכאל שר ישראל אליהו וגבריאל מסירו נהגמולה בשעת הלילה אל נורא עלילה אל נורא עלילה המציא לנו מחילה בשעת הלילה אל נורא עלילה אל נורא עלילה המציא לנו מחילה בשעת הלילה תודה רבה לכולם, כל מי שנכח כאן, כל מי שהגיע, ישר כוח. תודה רבה, יש לנו רק כמה מילים בעברית ואנחנו הולכים, זהו. רבותיי, עוד דקה ואני אשחרר אתכם. אני לא רוצה להחזיר אתכם הרבה, אני יודע, היה כיף, אבל גם הכיף נגמר גם. אני רוצה כמה מילים להגיד על הארגון שלנו, IOBI, זה International Organization of בני ישראל. אנחנו קיימים פה כ4 או 5 שנים, ואנחנו עושים פעילות ענפה, מה שאפשר. הייתה לנו תוכנית גדולה מאוד, הייתי בהודו במיוחד, נפגשתי עם האומנים בשביל להביא אותם לארץ, ופגשתי גם את יפה שם, תכננו הכל, אבל לצערנו הקורונה החזיקה אותנו ואנחנו לא יכולים לעשות פעילות ענפה. לכן אנחנו עשינו יום אזכרה יום לפני יום הזיכרון של החיילים בבית העלמין בלוד. אנחנו עשינו לכל החיילים ההודים שם, ועשינו מלידה, ועשינו חנוכה בזום, ויש לנו עוד כמה תוכניות, רק שקורונה יתאפשר לנו. אז אנחנו נוכל לעשות הרבה פעילויות, ואנחנו נשמח שתהיו חלק מזה. אני מודה לכם על הערב הזה, לכולן, אני מודה לכם, קהל נכבד, שבאתם והשתתפתם באירוע הזה. תודה רבה לכם.